חברים, יש בינינו בוגד. בזמן שאנחנו נאבקים, אחד מאיתנו התקין פייברבוקס. בואו, ילך לפגוש כוכב נופל. אתה לא מתבייש, נדב? דקעת לנו ממיר בגז. למי קראת ממיר? פייברבוקס זה קופסת תקשורת חכמה. חברת טלפון, טלוויזיה, אינטרנט מהמגה. אופס. קפץ, חשב הוא בסכנה. מזל שבפייברבוקס הסמארטפון הופך להיות שלט. רחמנא ליצלן, איך הוא הפוך בחזרה לסמארטפון? אפליקציית שלט בסמארטפון, עוד פיצ'ר חכם בהוט פייברבוקס, חוויית תקשורת חדשה בקופסה חכמה אחת. הצטרפו לטריפל פייברבוקס ותקבלו את הקופסה ללא תשלום. להצטרפות כוכבית 6900 ובאתר הוט, תהנה מכל רגע.